איך עזרתי ליועץ משכנתא מהדרום לקבל בממוצע בין 3 ל-5 לידים חמים ביום, ומתוכן לסגור 9 עסקאות שהכניסו לו 54,000 שקל תוך 31 ימים, וכל זה בהשקעה של 2,715 שקל בלבד. הנה כמה צילומים מהוואטסאפ שהוא כותב לי שבצד ימין שבשבוע וחצי הראשון של הקמפיין הוא כבר סגר 5 לידים, ומצד שמאל כתוב שזה משבוע אחר שהוא סגר עוד 4 לידים. ואם אתם עורכי דין, יועצי משכנתא או יועצים עם שווי לקוח גבוה, ההדרכה הזאת היא בשבילכם. אני הולך להראות לכם איך תוכלו לקבל זרם של לידים ולקוחות חדשים לעסק בצורה אוטומטית באמצעות פרסום ממומן בפייסבוק. ובסופו של דבר, בזמן ששאר המתחרים שלכם ימשיכו לעבוד קשה וירדוף אחרי הלקוחות שמגיעים אליהם מפה לאוזן, אתם תעבדו בצורה חלקה, ולידים חדשים יגיעו אליכם בצורה אוטומטית. הנה תוצאות של אותו לקוח בחודש אחד. מצד ימין תוכלו לראות בעצם את כל הלידים שנכנסו באותו החודש, ומצד שמאל תוכלו לראות בעצם איך זה נראה מהצד של הלקוח. בעצם מערכת CRM שגם אתם גם יכולים לראות פה את האופציות של הסינון לידים, ובעצם הכל נמצא פה בצורה מסודרת, וזה בעצם מה שעוזר לתהליך לעבוד בסופו של דבר על אוטומט ולהכניס לו לידים עד היום דרך אגב. והמטרה שלי בשידור הזה זה להראות לכם את התהליך שאני משתמש בו כדי לעזור ללקוחות שלי לסגור עסקאות ששוות אלפי ועשרות אלפי שקלים בכל חודש, בלי לידים לא רלוונטיים, בלי לבזבז שעות כדי לכתוב פוסטים בקבוצות פייסבוק, בלי כדי לעבוד בעיתון ובלי להסתמך על לקוחות מפה לאוזן. עכשיו, חשוב לי שתדעו, הכל פה הוא פרקטי. אני הולך להראות לכם פה דברים שתוכלו ליישם מיד אחרי ההדרכה ולהשתמש בזה גם על העסק שלכם. אבל לפני שנצלול פנימה לתהליך ונכיר, בואו נדבר טיפה נתונים מהשטח. לצערי, כואב לי לראות יותר מדי יועצים ועורכי דין שנלחמים על פירורים. כמו בדוגמה הזאת שפוסט באחת הקבוצות של המשכנתאות, שמישהו מחפש פשוט יועץ משכנתא עם ניסיון, ויש פה בעצם 155 תגובות, שזה בעצם 155 יועצים שונים, שבעצם נלחמים על תשומת הלב של אותו לקוח. עכשיו, חשוב לי לציין, אומנם אני מראה לכם כאן דוגמה של משכנתא, אבל זה קורה גם בקבוצה של עורכי דין, אז חשוב לי שתדעו את זה. והבעיה הגדולה פה היא ש155 יועצים שונים הגיבו לאותו פוסט בשביל לנסות לזכות בתשומת לב של אותו לקוח פוטנציאלי, וזה בסופו של דבר סיכוי של זה קצת יותר מ0.5% שאותו לקוח יפנה ליועץ ספציפי. ויש לי שאלה אליכם, האם אתם בתור מומחים מוכנים להמשיך לרדוף אחרי הלקוחות שלכם עם כאלה פוסטים? אני לא חושב. אף מומחה לא רוצה להגיע למצב שהוא רודף אחרי הלקוחות שלו יחד עם עוד 100 מתחרים שונים. אבל אל תדאגו, יש לי משהו שמח לבשר לכם. מהיום אתם כבר לא תצטרכו להיות בתחרות הזאת, והפוסטים האלה כבר לא יהיו רלוונטיים לכם בגלל שהלקוחות שלכם ירדפו אחריכם. אבל לפני שאני אסביר לכם על מה אני מדבר, אני רוצה לחשוף בפניכם משהו. אתם יודעים מה מונע מ8 מתוך 10 יועצים ועורכי דין לגדול בעסק ולהביא לקוחות חדשים? זה נקרא השיטות הישנות. מה אלה השיטות הישנות? זה שיווק מפה לאוזן, שיווק על ידי פליירים, כרטיסי ביקור ומודעות בעיתון, ופרסום מקרה בקבוצות פייסבוק. עכשיו, שלא תבינו לא נכון, אני לא לגמרי נגד השיטות האלה. אבל כדי להצליח להגיע למצב שהלקוחות שלך רודפים אחריך וסוגרים איתך או איתך עסקאות, אתם חייבים להתאים את העסק שלכם לתקופה הנוכחית ולנצל את ההזדמנויות שבחוץ. וההזדמנות הכי חזקה בחוץ היא הדיגיטל. כתבה שפורסמה באיגוד השיווק הישראלי ב-2020 קבע שבעצם היקף הפרסום בדיגיטל עקף את הפרסום בטלוויזיה. 38% מהפרסומות הופיעו בדיגיטל וברשתות החברתיות, לעומת 36% שהופיעו בטלוויזיה. עכשיו, אותם מחקרים גם הסיקו גם שהפרסום בדיגיטל הגיע ל-50% מכל הפרסום כבר בשנת 2020. ושוב, עורכי דין, יועצי משכנתא ויועצים שעדיין לא מנצלים את הכוח של הדיגיטל ולא מתאימים את העסק שלהם לתקופה הנוכחית, פשוט ימשיכו לרדוף אחרי הלקוחות שלהם. ונכון לשנת 2021, שיטת הפרסום הטובה ביותר לעורכי דין, יועצי משכנתא ויועצים עם שווי לקוח גבוה היא פרסום ממומן בפייסבוק. ואת התוצאות שהלקוח שלי קיבל בתחילת ההדרכה השגנו באמצעות פרסום ממומן בפייסבוק. אבל רגע לפני שאני אחשוף בפניכם את כל התהליך שעשיתי, מי אני ולמה כדאי לכם להקשיב לי.
אז אם עדיין לא הכרנו, נעים מאוד, אני אברהם ג'רבי. אני הבעלים של ג'רבי דיגיטל, סוכנות פרסום. בשנתיים האחרונות עזרתי לעשרות עסקים להביא לקוחות חדשים באמצעות הרשתות החברתיות. היום אני עוזר ליועצי משכנתא, עורכי דין ויועצים עם שווי לקוח גבוה לחסוך זמן יקר ולייצר ביטחון כלכלי באמצעות יצירת מנגנון לקוחות משומן ואוטומטי. המטרה שלי היא להביא לכם בממוצע בין 3 ל-5 לידים חמים ומסוננים בכל יום. אז בתקופה האחרונה יצא לי לעבוד עם לא מעט יועצים, ושמתי לב לנקודה אחת ספציפית שחוזרת אצל כל אחד מהם ופוגעת להם משמעותית בעסק. והנקודה היא, הם מסתמכים רק על השיטות הישנות. פה לאוזן, פליירים, כרטיסי ביקור ופרסום אקראי בפייסבוק. והבעיה בשיטות האלה היא שהן לא אפקטיביות מספיק ולא נותנות תוצאות. למה? כי בואו נשים הכל על השולחן. אם העסק שלכם מסתמך רק על פה לאוזן, זה אומר שאתם צריכים לחכות שאולי אחד הלקוחות שלכם ימליץ עליכם לחברים, ואז זה יתחיל לקוות שהם יתקשרו אליכם ויבררו על השירות שלכם. והתוצאה של זה, אתם פשוט מחכים ללקוח שלכם. אם העסק שלכם מסתמך על פליירים וכרטיסי ביקור, זה אומר שאתם צריכים ללכת לבית דפוס, להדפיס מינימום 500 חתיכות כדי שיצא לכם משתלם, למצוא מישהו שיחלק את זה, לשלם לו, לשבור את הראש על כל הלוגיסטיקה, ובסוף אתם עדיין מחכים ללקוחות שלכם. ואם העסק שלכם מסתמך על פוסטים אקראיים בפייסבוק, אני מצטער, אבל יש עוד לפחות 155 מתחרים שונים לפניכם. אבל חכו, זה לא צריך להיות ככה. כי מניסיון בשטח עם כמה יועצים ונותני שירות מרוצים שעובדים איתי כבר מספר חודשים, יש דרך אחרת. אתם ממש לא חייבים לרדוף אחרי הלקוחות שלכם. להפך. אני יכול להגיד לכם בביטחון מלא שאתם יכולים להגיע למצב שבו הלקוח הפוטנציאלי שלכם ירדוף אחריכם בעצמו. במיוחד אם אתם עורכי דין, יועצי משכנתא או יועצים עם שווי לקוח גבוה. כי מה אם הייתי אומר לכם שאני יודע בדיוק איך לעזור לכם לקבל בממוצע בין 3 ל-5 לידים חמים ומסוננים בכל יום, לחסוך לכם זמן יקר בחיפוש אחרי לקוחות חדשים, וליצור לכם ביטחון כלכלי ולדעת בוודאות מאיפה יגיע הלקוח הבא שלכם. וכל זה באמצעות פרסום ממומן בפייסבוק. אז לפני שאני אחשוף לכם איך אני עושה את זה, אני רוצה לשתף אתכם מה כבר הצלחתי לעשות ללקוחות שלי. תכירו את יהודה חברוני, יועץ משכנתאות. הוא אחד ממנהלי המחוז של איגוד יועצי משכנתאות והוא בין היועצים המוכרים בארץ. הרמנו קמפיין פייסבוק קלאסי וכבר אחרי שבוע הוא ביקש ממני לעצור את הקמפיין בגלל שהוא תובע בלידים. ובשבעה ימים הראשונים בלבד של הקמפיין הצלחתי למלא ליהודה את היומן לחודש שלם. הנה מה שהוא כותב, שתוך יומיים הוא כבר קרוב לסגר עם 3 לידים חדשים, וכמה ימים אחרי זה הוא כבר כותב לי, שמע אחי, צריך לשים סטופ קצת, אני מאבד את הראש מכמות הלידים. אלי דורה, יועץ משכנתאות. כבר בשבוע הראשון שלנו יחד, אלי קיבל 21 לידים חמים, שכל ליד עלה בממוצע 26 שקלים, שזה הרבה ממחירי הלידים שמוצאים בשוק. תכירו את מיכאל איימן, שהוא גם יועץ משכנתאות. גם כאן הקמתי למיכאל קמפיין פייסבוק שכלל הצעה שאי אפשר לסרב לה, וכבר אחרי יומיים מתחילת הקמפיין קיבלתי הודעה ממיכאל שהוא יצטרך לסגור את אחד הלידים הראשונים מהקמפיין, וב-18 ימים הראשונים של הקמפיין מיכאל השקיע 1,612 שקלים וקיבל בחזרה 23,600 שקל אחרי שהצליח לסגור 4 לידים. הנה מה שהוא כתב לי, שמע אחי, אליפות, מבול של לידים מדויקים ואשכרה סליקה תוך פחות מ-48 שעות, אני בטוח שזאת רק ההתחלה. ומצד שמאל הוא כתב לי, שמע, אני מפורק בלידים. ותכירו את נחשון שעליו נדבר במהלך ההדרכה הזאת. אז בניתי לנחשון מנגנון לקוחות אוטומטי שלוקח גולה זר בפייסבוק והופך אותו לליד רותח ומסונן שרק מחכה שנחשון יתקשר אליו. הורדנו מחירי הלידים משמעותית מהמחירים המוצעים בשוק המשכנתאות. עזרתי לנחשון לחדד ולשפר את יכולות המחירה שלו ובניתי לו תסריט שיחה מחירה מאותם אישית בשבילו. וב-31 ימים יחד הוא הכניס פי 20 כמעט ממה שהשקיע. הוא הכניס 54,000 שקל בהשקעה של 2,715 ש"ח בלבד. עכשיו אני מציין שוב שאומנם אני נותן לכם כאן דוגמאות של יועצי משכנתא, אבל זה קורה ואני עושה את זה גם לעורכי דין. ולמה אני מראה לכם את כל זה? קודם כל כי אני רוצה להראות לכם שיש פוטנציאל עצום בפרסום ממומן בפייסבוק, ועורכי דין ויועצים שלא מנצלים את זה פשוט משאירים כסף על הרצפה. וכי אני רוצה שתדעו שמהיום אתם כבר לא צריכים להמשיך להסתמך על השיטות הישנות או לרדוף שוב אחרי הלקוחות שלכם, כי עכשיו
אני אחשוף בפניכם את כל התהליך שאני עושה ללקוחות שלי, שעוזר לנו לקבל זרם של לידים חמים ומסוננים לעסק, כדי שאתם תוכלו ליישם את זה גם על העסק שלכם. עכשיו, לפני הכל, כתב ויתור הגנה משפטית. אני רוצה לציין שהתוצאות האלה הן לא התחייבות כלשהי או ערובה להצליח. אין אפשרות לא לי ולא לאף אחד אחר להתחייב לתוצאות. אז על מה אנחנו הולכים לעבור היום? שלושת הסודות שלי לפרסום ממומן מנצח בפייסבוק שמביא לקוחות. 1. תשתמשו בתהליך שכבר עובד. 2. אותנטיות לשם המשחק. 3. תהיו בבית של הלקוח שלכם. בואו נתחיל. סוד מספר 1. תהליך שכבר עובד. אחרי שיחות עם עשרות יועצים ועורכי דין גיליתי שאין להם תהליך מסודר וקבוע שמביא להם לקוחות, וזה מה שמשאיר אותם מאחור. ותהליך מסודר ואוטומטי זה תהליך שלוקח גולה זר והופך אותו לליד חם. וכדי ליצור תהליך בסיסי כזה, אני אישית משתמש בשלושה דברים עיקריים, שלושה פעולות. השלב הראשון זה בעצם מודעה ממומנת בפייסבוק שכוללת הצעה כלשהי, הצעה מפתה שתגרום בעצם ללקוחות שלכם להשאיר אצלכם פרטים. ברגע שהלקוח שלכם לוחץ על המודעה, הוא מגיע בעצם לדף נחיתה שהמטרה שלו זה לגרום לו להשאיר שם וטלפון כדי שתוכלו לחזור אליו. השלב השלישי שאתם צריכים לעשות זה פשוט להרים שיחת טלפון לליד ולהתחיל להכיר אותו ובסופו של דבר למכור לו. והשלב הרביעי זה כמובן לסגור אותו. ברגע שאתם עושים את שלושת השלבים האלה, אתם בצורה נכונה כמובן, אתם יכולים לסגור את הליד ולעשות את הכסף שלכם. וברגע שתיצרו לעצמכם תהליך כזה שמורכב בצורה נכונה, תהיה לכם מכונה אוטומטית שעובדת בשבילכם 24/7 ומכניסה לכם לידים ולקוחות חדשים לעסק בכל יום. וחשוב לי לציין שצריך לבנות פה תהליך בצורה נכונה. וברגע שבניתי את זה בצורה מדויקת, התהליך הזה עזר ללקוח שלי לסגור 9 עסקאות בחודש אחד בלבד, שכל לקוח שווה בממוצע 5,500 שקל. וברגע שיהיה לכם תהליך כזה, אתם תגיעו למצב שאתם נמצאים מעל התחרות, והלקוחות החדשים שלכם יגיעו אליכם על אוטומט. סוד מספר 2, אותנטיות זה שם המשחק. כשרק הייתי בתחילת הדרך שלי לפני 2.5 שנים, האמנתי שבשביל פרסום מנצח בפייסבוק אני חייב את התמונה המושלמת. אהבתי להשתמש המון בתמונות סטוק, כאלה לדוגמה, שבעצם מה שמראים את התמונה המושלמת. אבל רק אחרי שהשקעתי הרבה כסף והמון זמן, הבנתי שזו טעות ענקית. הבנתי שתמונות סטוק פשוט לא עובדות טוב ולא מביאות תוצאות. למה? כי גיליתי שתמונות סטוק מזכירות למוח שלנו ישר את המילה הנוראית פרסומת. ופה הבנתי כלל ברזל. אף אחד לא נכנס לפייסבוק כדי לראות פרסומות. אבל אז הגיעה תפנית בעלילה. גיליתי שהתמונות שעובדות הכי טוב בפרסום ממומן זה פשוט תמונות אותנטיות, רגילות, כמו אלה. ממש עם הלקוחות שלכם, סלפי, או שהלקוחות שלכם ואתם מחייכים ביחד. ובאיזה תמונות כדאי לכם להשתמש? קודם כל, תמונות עם הלקוחות שלכם, זה כבר משדר סמכות ומשדר שאתם עם ניסיון ואתם יודעים את העבודה. תמונות שמשדרות סמכותיות שזה שלכם מרצים או בכנסים ודברים כאלה. עוד סוג תמונות שכדאי לכם זה תמונות ספונטניות מחיי היום יום, אירוע וכל מיני דברים כאלה. והמטרה כאן היא להגיע למצב שהתמונות שלכם יגרמו ללקוח פשוט לעצור ולקרוא את המודעה שלכם, כי הוא חושב שאתם אחד החברים שלו בפייסבוק. ואני יכול להגיד לכם מניסיון של עשרות אלפי שקלים בקמפיינים, שהתמונות הכי טובות תמונות אותנטיות שלכם עם הלקוחות שלכם. כי תזכרו, בסופו של דבר אותנטיות מנצחת. סוד מספר 3, תהיו בבית של הלקוח שלכם. בעסק הראשון שלי לפני כמעט 3 שנים, הראתי פרסום ממומן לעסק, אבל לא קיבלתי תוצאות. באמת, לפעמים הייתי משקיע מאות שקלים ולא הייתי רואה אפילו ליד אחד בודד. ושוב, בדרך קשה גיליתי שטעיתי. הבנתי שאני לא מכיר בכלל את קהל היעד שלי ואני פשוט יורה באוויר. אז פשוט ישבתי וניתחתי את הקהל שלי לעומק. מה הכאבים שלהם? מה הרצונות שלהם? איך אני יכול ללכוד אותם? מה המצב הכלכלי שלהם? איפה הם נמצאים בפייסבוק? וזה בעצם חלק קטן מהשאלות ששאלתי את עצמי. כי הבנתי שככל שאני אדע להכיר את הקהל שלי יותר טוב ואני אדע עליהם יותר נתונים, אני פשוט אביא הרבה יותר תוצאות. כי ככה כבר לפני שאני מפרסם את העסק אני אדע
קודם כל, לאיזה קהל אני צריך לכוון את הפרסום שלי בפייסבוק. אני אדע איך אני הולך ללכוד את קהל היעד שלי ולגרום לו להשאיר פרטים דווקא אצלי ולא אצל המתחרים שלי. ואחד הכללים הכי חשובים להצלחה בפרסום ממומן ופרסום בכללי זה לתת במודעה שלכם את הפוקוס ללקוח החלומות שלכם. לא משנה אם אתם כותבים פוסט בפייסבוק או עושים ממומן או עושים שיווק מכל סוג שהוא. אתם צריכים לתת ללקוח הרגשה שאתם מדברים עליו. בגלל שאם הוא ירגיש שאתם מכירים אותו, יהיה לו יותר קל לסמוך עליכם ובסופו של דבר יהיה לו גם יותר קל לקנות מכם. אז השלב הראשון שאתם צריכים לעשות זה לגלות את הדברים הבאים. קודם כל, מה הכאבים של הלקוח שלכם? מה הרצונות שלו? איך אתם יכולים לקרוד אותו? איזה הצעה אתם יכולים לתת לו כדי שתפתה אותו להשאיר פרטים? מה המצב הכלכלי שלו? ואיך אפשר להגיע אליו בפייסבוק? וכשתעשו את זה, אתם תגיעו להרבה יותר לקוחות פוטנציאליים. אז מה למדנו עד עכשיו? סוד מספר 1, כדי להביא לקוחות משלמים לעסק, מומלץ בחום להשתמש בתהליך שיווקי שכבר עובד ונוסע בשטח, כמו תהליך שאני הראיתי לכם. סוד מספר 2, אתם לא צריכים את התמונה המושלמת. תמונה אותנטית מוכרת בכמויות, ותאמינו לי, בכמויות. וסוד מספר 3, כדי לגרום לקהל היעד לקנות מאיתנו, אנחנו חייבים להכיר אותו לעומק ולתת לו הרגשה שאנחנו מדברים עליו. ואלה 3 הסודות האלה היה חלק משמעותי בהצלחת הקמפיין שעשיתי לנחשון, הלקוח שלי שדיברנו עליו, וזה מה שנחשון אמר עליי. שלום חברים, רציתי לספר לכם היום על בחור תותח בשם אברהם ג'רבי. אברהם, הגעתי אליו כשהייתי בתחילת דרכי כעצמאי בתור יועץ משכנתה, והסגירות, בוא נאמר, לא היו משהו. בתוך חודשיים הגענו למצב שהוא מפוצץ אותי בלידים חמים ומטורפים, ומביא אותי לרמת סגירות שבחיים לא ראיתי כזאת. באמת, 8-9 כל חודש עסקאות רק מהלידים, וכל הלידים חמים ומוכוונים ומגיעים באמת איכותיים, וגם לכל המסביב נותן תמיד מענה 24/7, נתן לי טיפים לסגירה, באמת ממליץ מכל הלב. אם אתם מחפשים משווק דיגיטלי זה רק אברהם. ועכשיו, אחרי שראיתם את כל מה שאתם צריכים לעשות, יש לכם 2 אופציות. אופציה ראשונה זה פשוט לנסות להשתמש בכל המידע שהראיתי לכם כאן לבד, להשקיע כמה אלפי שקלים על ניסוי וטעייה בפייסבוק ולקוות שתצליחו להשיג לבד כמה לידים בודדים. או אופציה שנייה, ולקיים איתי שיחת אסטרטגיה ללא עלות כדי להבין את המצב של העסק שלכם כרגע, ואכין לכם תוכנית פעולה מותאמת אישית שתביא לכם בממוצע בין 3-5 לידים חמים ומסוננים בכל יום לעסק שלכם. אז קודם כל, למי זה מתאים? זה מתאים בעיקר ליועצי משכנתאות, עורכי דין ויועצים עם שווי לקוח גבוה. מתאים לכאלה שמאמינים בדיגיטל ובאים עם ראש פתוח להצליח. זה מתאים לכאלה שיש להם אמצעים פיננסיים כדי להשקיע בגדילה של העסק שלהם. וזה מתאים לאלה שלקוח ממוצע שווה להם לפחות 2,500 שקל. ולמי זה לא מתאים? זה לא מתאים לבעלי עסקים שיש להם קושי בלהשקיע כסף כרגע בעסק. זה פחות מתאים לכאלה שאין להם זמן או רצון לחזור ללידים וללקוחות מהר. וזה לא מתאים לכאלה שלא מאמינים בפוטנציאל העצום שיש בפייסבוק ומעדיפים להמשיך להסתמך על שיווק מפה לאוזן או מודעות בעיתון. אז כדי לקבל שיחת אסטרטגיה איתי ללא עלות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ על הכפתור הירוק כאן למטה, לבחור את היום ואת השעה שהכי מתאים לכם שנדבר, לענות על שאלון קצר, וזהו, קבעתם שיחה. עכשיו, אני איתכם סופר כנה, בגלל חוסר זמן ועבודה עם לקוחות, אני יכול לקבל רק 5 לקוחות חדשים לסוכנות שלי בכל חודש. מהסיבה הפשוטה שאני פשוט נותן לכל לקוח תמיכה ויחס אישי ומשקיע המון זמן בקמפיין של כל אחד ואחת מהם. ככה שאם זה רלוונטי לכם, תוכלו ללחוץ עכשיו על הכפתור הירוק כאן למטה ולקבוע איתי את השיחה ללא עלות. אז כדי לקבוע את השיחה תלחצו עכשיו בכפתור הירוק כאן למטה, זה הכפתור, ניפגש בצד השני. תודה רבה שצפיתם עד כאן, אני סופר מעריך את זה, תנו בראש ובהצלחה.